נעבור בקצרה על שלבי ההתחברות ותפעול המערכת. אז בואו נתחיל. תהליך הקמת חדר זום בידיעון. הרשמה לזום. שימו לב שהמייל שלכם לא מחובר למוסד אחר, וכן חשוב לבצע רישום עם סיסמה. כניסה לכיתה, הגעה 10 דקות לפני. הסבר על הציוד בחדר. מחשב, מצלמה, לוח פיקוד, מיקרופונים. בכדי להציג מצגת ברקע, יש להקליק על Share Screen. יש ללחוץ על כפתור Share שבפינה הימנית למטה ולבחור את המצגת הרצויה. בכדי להוסיף צ'אט במסך הימני של המפגש, יש להקליק על כפתור צ'אט בתפריט התחתון של הזום. בכדי להשתיק מיקרופונים של סטודנטים בתוך המפגש עצמו, יש ללחוץ בתפריט התחתון על Participants. בחלון הצ'אט שנפתח, יש ללחוץ על Mute All, לבטל את ה-V בחלון שקפץ וללחוץ Yes לאישור. הקלטה לענן או לוקלי. בתפריט התחתון של הזום, לגשת לכפתור Record. בלחיצה ייפתחו שתי אפשרויות. הקלטה למחשב לוקלי והקלטה לענן. בעת בחירה באופציה השנייה, תתבצע הקלטה של המפגש ישירות לענן. שיתוף מסך במצגת רקע. נכנסים במחשב לתיקייה בה נמצא הקובץ שנרצה שישמש כרקע. נציג אותו על כל המסך באמצעות Full Screen Mode. חזרה למסך המפגש בזום. נקליק בתפריט התחתון של הזום על Share Screen. בחלון שיפתח יש לבחור את הקובץ שפתחנו בשלב הקודם. הקלקה על כפתור Share תהפוך את המצגת לרקע. מוקד התמיכה שלנו זמין לכם בצ'אט או בטלפון.